בספר במדבר, פרק לנו ג', והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם. מסביר שם הרש"י, מה זה והורשתם? וגירשתם. למה? והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. לא קשור אם הם רעים, אם הם טובים. אני נתן לכם את הארץ, לא להם. כן? לפי דעת רש"י, זה מצוות עשה מן התורה. כן? וכותב שם רש"י, והורשתם את הארץ, אז וישבתם בה. אז תוכלו להתקיים בה, ואם לא הורשתם את הארץ, לא תוכלו להתקיים בה. אין אפשרות להתקיים אם אתם לא מורשים אותם מן הארץ. הם פשוט יהיו לכם, יציקו לכם. והתורה אומרת, ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצינים בצדכם. אומר רש"י, מה זה לסיקים בעיניכם? כמו סיכות, סכינים, כן? עוד אומר הרמב"ן, מה זה סיקים בעיניכם? הם יעברו לכם את העיניים, לא תוכלו לראות, תתבלבלו, תראו ולא תבינו מה אתם רואים. ממש, יחשיכו לכם את העיניים. ולא תראו ולא תבינו כמו השוחד יעבר עיני פיקחים. אם אתם תשאירו אותם, הם יבלבלו לכם את הראש. דברים ברורים לא תראו אותם. זה נקרא לסיקים בעיניכם. כן? ועוד יכאיבו לכם ויצערו אתכם לשלול ולבוז אתכם. יגנבו אתכם. פשוט יגנבו אתכם. כן? ומה זה לצנינים בצדכם? יחייבו אתכם לשים גדרות. כן? לסגור ולכלה אתכם מאין יוצא ואין בא. ממש, אתה יכול לראות פלא גדול, מה שהתורה אומרת, איך מתקיים בחוש עין בעין. עין בעין. מה שאתה אומרת התורה, דעו לך, תדע לך. אתה חושב שאתה יכול לחיות אותם בשלום? אין דבר כזה. אם תשאירו אותם, יהיו לסיקים, סכינים. לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדכם. וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה, אומר הערכיים הקדוף, אני זוכר שהרב עליו שלם היה מזכיר את זה, ומזכיר את זה פעמים רבות. אומר, אתם חושבים שאתם תשבו לידם, אתם פה והם שם? לא. אלא, אומר הערכיים, לא מלבד שיחזיקו בחלק מהארץ שלא זכיתם בו, אלא גם חלק שזכיתם בו אתם וישבתם בו, וצררו אתכם על חלק שאתם יושבים בו, לומר, כולם הוצאו ממנו. וזה מה שקורה היום. היום, אחרי אנחנו חשבנו, ניתן להם את יהודה ושומרון, יגורו שם, אנחנו נגור פה בעבר לקו הירוק, באים אלה, עכשיו אני אומר לכם, מה פתאום? אין דבר כזה. תצאו מצפת, תצאו מתל אביב, תצאו מחיפה, זכות השיבה, ממש כמו שהתורה אומרת. הכל, כל מילה, דבר אחד לא שב וקם. אומרת התורה, יש לכם פתרון. הפתרון הזה פתרון רומני, טוב גם לכם, טוב גם להם. לא תעשו את זה רע לכם ורע להם. למה אתם מתעקשים לא לשמוע מה שאני אומר לכם? הנה הפתרון, יושבים עכשיו שם אותם שתי נשיאים בארצות הברית, הנה התורה אומרת פתרון. אל תחפש פתרונות אחרים, פתרונות שם, ויש פתרונות שהתורה אומרת את זה. ועוד, התורה אומרת וירשתם אותה וישבתם בה. וירשתם אותה, כבר ראינו מה שהתורה אומרת, להוריש את יושבי הארץ מפניכם. אני ספרתי, בספר דברים לבד זה מופיע 9 פעמים. התורה 9 פעמים אומרת לך, הפתרון להוציא אותה מפה. אולי לא בשנה, לא בשנתיים. 20 שנה מנסים את הסכמי אוסלו, ולא מצליחים. וכמה דמים נשפכו. בואו נעשה תהליך, לאט לאט. קודם כל, כל מחבל תגרש אותה מארץ, תקיים מצוות עשה מן התורה. והתורה אומרת, פתחו לי פתח כי פתחו של מחט, אפתח לכם פתח כי פתחו של מחט, תתחיל אתה, אז יעזור. תשלח אותם, תשלח אותם. לפחות אלה שזורקים אבנים, תזרו, תוציא אותם קודם כל. אלה שזורקים, תוציא אותם מן הארץ. אנחנו צריכים לומר את זה בפה מלא. מורה ורבותיי, אנחנו צריכים לומר את מה שהתורה אומרת. אנחנו צריכים לומר. אחר כך, אם אנחנו לא לומר את זה בפה מלא, אז מה, למה הם יגידו? היום יבוא אנשים ויגידו, לא, זה לא מוסרי. מי אתה שקבע מה זה מוסרי? מי אתה שתקבע מה זה מוסרי? הקדוש ברוך הוא קבע מה זה מוסרי. אתה תגיד מה זה מוסרי?
שהיו צריכים לגרש יהודים מגוש קטיף, זה מוסרי, זה חוקי, זה בסדר, אף אחד לא פצה פה וצפצף, נכון? אז אם זה מוסרי לגרש יהודים, מוסרי, לומר אותו דבר לערבים, קומו צאו, ניתן לכם פיצויים, תיקחו ותלכו. זה מוסרי לחלוטין, אם שם זה לא גזעני לגרש רק יהודים, גם פה זה לא גזעני. לא ייתכן שהחוק הוא לצד אחד בלבד. זה מה שהתורה אומרת. זה דין תורה. התורה חוזרת על זה עשרות פעמים. למה התורה חוזרת על זה? כי היא יודעת שאנחנו עם רחמנים, בני רחמנים. מרוב רחמנות אנחנו עושים צרות גם לנו וגם להם. גם לנו וגם להם. אומרת התורה, תיזהר, אל תכרות ברית איתם, אל תפר את הברית איתי. זה קשור הברית אחד עם השני. הברית שאני קוראת איתך, היא לא כדי שתכרות ברית איתם. התורה חוזרת את זה כמה פעמים.